מועדים לשמחה, לא ניתנו המועדים אלא לעסוק בהם בתורה. היינו רוצים לעמוד על איזושהי נקודה שקשורה לימי חג הסוכות. כידוע לכולם, בתחילת התורה, בפרשת כי תשא, ולפני זה בפרשת משפטים, התורה בכלל לא מדברת על חג הסוכס. אין סוכות, אין ארבע מינים. התורה מדברת על דבר אחד, חג האסיף. יהיה חג שבו יאספו את כל התבואות, יאספו את כל היבולים, סיום הקציר. וחז"ל במדרש, ביאלקו שימוני, אומרים חז"ל שהשמחה הגדולה שיש לנו, כיוון שבפסח אתה עדיין לא יכול לשמוח, כיוון שהתבואה עדיין לא בשלה, אתה לא יודע אם תצליח התבואה או לא תצליח התבואה. אז מגדלי התבואות נמצאים במצב רוח ירוד. בחג השבועות אתה עדיין לא יודע אם הגפנים יצליחו, אם הזיתים יצליחו, אז מגדלים של הפירות עדיין לא נמצאים בשמחה. כיוון שמגיע חג הסוכס והכל כבר הפשיר, היה כבר קציר, היה כבר בציר, היה מסיק זיתים, היה כבר גדידת מרים, הכל גמרו כבר, באותו רגע שכבר גמרו את הכל, אז יש שמחה, אז לכן כולם שמחים בזמן הזה, וזה זמן של שמחה אצל כולם. לכן נאמר בו שמחה יתרה, מופיע כמה פעמים המילה שמחה לגבי חג הסוכס, כי כולם שמחים בו, זה זמן שכולם שמחים בו, זה השמחה שיש לנו בחג הסוכס. בתורה בכלל לא מופיע בהתחלה, כשהתורה מדברת פרשת משפטים, התורה מדברת על המועדים, מדברת התורה בחג האסיף, וחג האסיף בכלל התאריך שלו מופיע שם בצאת השנה. צאת השנה זה חודש אלול, זה צאת השנה. בפרשת כי תשא התורה מדברת על חג האסיף, כותבת התורה וחג האסיף תקופה שונו, אומר רש"י תקופה שונו תחילה שונו. אז שתתחיל תבין, לא הבנתי. בסך הכל לא הבדל, נגיד חומש, יכול להיות. אתה מדבר איתי כמה פרשיות. בפרשת משפטים כתוב וחג האסיף בצאת השונו. צאת השונו זה חודש אלול. אחר כך אתה מדבר איתי על חג האסיף בתקופה שונו, אז זה תשרי. מה קרה באמצע? התשובה לכך כתובה בכמה מפורשים. זה בנוי על דברי מדרש. המדרש נמצא בפרשת פינחס. הזכרנו את זה פה כמה שיעורים בפסח, הזכרנו את זה. אומר המדרש, ביקש הקדוש ברוך הוא ליתן בכל חודש וחודש מחודשי הקיץ מועד. הקדוש ברוך הוא רצה שבכל חודש וקיץ יהיה חג. בניסן פסח, באייר פסח שני, בסיוון שבועות. זה יש לנו. מה שאני אומר עכשיו זה כתוב בחידו ובספר זרע ברך. שני מלאכים בסגנון אחד נתנבו. בתמוז יום הזיכרון, באב יום הכיפורים, באלול סוכות, בתשרי שמיני עצרת. זה היה התוכנית המקורית של הקדוש ברוך הוא. כיוון שחטאו ישראל והעגל, נדחו כל המועדים לתשרי. כיוון שעם ישראל חטא בעגל, אז יום הזיכרון התחבר ביחד עם ראש השונה, עם א' בתשרי, יום הכיפורים עבר ליוד בתשרי, וסוכס עבר לתתווה בתשרי. התוכנית המקורית של הקדוש ברוך הוא, כשהוא בנה את העולם, הוא רצה שבכל חודש וקיץ יהיה לנו חג. אז בניסן פסח, באייר פסח שני, בסיוון שבועות, בתמוז, היה אמור להיות יום הזיכרון. יום הזיכרון היה יום קבלת הלוחות, הרי אין אמורים לקבל את הלוחות ב-17 בתמוז, זה היה יום חג על קבלת הלוחות הראשונות, יש בזה גם איזושהי קונוטציה לזיכרון, כי אם היינו נשארים עם הלוחות הראשונות, לא היינו שוכחים את התורה. אז זה גם יום הזיכרון, זאת אומרת, היינו לומדים את התורה והיינו משכחים, אז בדרך הדרוש יש כאן איזשהו רמז גם ליום הזיכרון, גם בקונוטציה הזאת. חוץ מזה, תשעה באב היה אמור להיות יום הכיפורים. תשעה באב במקור היה אמור להיות יום הכיפורים, זה מופיע גם במדרש באיכו. אילו זכינו, היינו קוראים בתורה כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם תטהרו, ועכשיו שלא זכינו, נקרא בתורה כי תוליד בנים ובני בנים ונושנתם בארץ. זאת אומרת שבמקור היינו אמורים לקרוא בתשעה באב כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם, כך מופיע במדרש בפרש בספר איכו, ממש בתחילת איכו, בשיחל איכו. אז היינו צריכים לקרוא, כי זה היה המקור של זה, היה אמור להיות יום כיפר.
סוקס, ככל הנראה, על פי מה שמשמע מהר"ל, מהמהר"ל היה אמור להיות ב-15 בחודש אלול. ולכן אומרת התורה בפרשת משפוטים, וחג האסיף בתשע שונו. תשע שונו זה היה אמור להיות בסוף השנה. כיוון שחטאו ישראל בעגל, נדחו כל המועדים לתשרי, וראש השנה התחבר ביחד עם יום הזיכרון, ויום הכיפורים קיבל תאריך חדש, נקרא י' בתשרי, זה התאריך החדש שלו, וסוקס עבר חודש, במקום תתווה בחודש אלול, עבר לתתווה בחודש תשרי, עבר. אילו היה מבנה נשאר, כמו שהקדוש ברוך הוא רצה בהתחלה, היה פער בין, בין יום כיפר לסוקס 36 ימים. הפער בין תשבוב לבין 15 בחודש אלול זה 36 ימים. זה היה הפער שהיה אמור להיות במקור. לכאורה אין קשר בין יום כיפר לבין סוקס. אין קשר. למה אין קשר? כי הקדוש ברוך הוא לא רצה שיהיה עגל, ולא רצה. יש חג שנקרא בשם יום כיפר, מחילת עוונות. גמרנו, אחר כך יש חג האסיף, שאתה שמח על קבלת הפירות שלך, ששחית שיש הרבה פירות, אבל לא יותר מזה. עכשיו, שעם ישראל חטא בעגל, והקדוש ברוך הוא נתן לנו מועד חדש ליום הכיפורים. מתי? אומר התנת ואליהו, כיוון שעם ישראל עשה תשובה בראשה שמוישה רבינו עלה בפעם השלישית למרום, משה רבינו עלה למרום בפעם השלישית, וחזר בחזרה ביום הכיפורים, ואומרים חז"ל שמוישה רבינו בכה לקראת כלל ישראל, ועם ישראל בכה לקראתו, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, היות וכולכם בכיתם ביום הזה, חייכם שייתן לכם את היום הזה ליום של מחילת עוונות. אז זה שקיבלנו יום של מחילת עוונות, נובע מזה שעם ישראל בכה לקראת מוישה רבינו, ומוישה רבינו קיבלנו 40 ימי רצון, מראש חודש אלול עד יום הכיפורים, וקיבלנו מועד חדש. אומר הקדוש ברוך הוא, כיוון שבכיתם, אתן לכם את היום הזה. זאת אומרת, היום הזה שקיבלנו, יום של יום כיפר ביוד בחודש תשרי, קיבלנו את זה מזה שמוישה רבינו ירד עם הלוחות השניות ביום הזה, ועם ישראל בכה לקראת מוישה רבינו, ומוישה רבינו בכה לקראת עם ישראל, אז קיבלנו את המתנה הזאת שנקראת יום כיפר. וקיבלו 40 ימי רצון. חוץ מזה קיבלנו עוד שתי מתנות, שני וחמישי, שני ימים של אמירת תחנון, קיבלנו, כתוב בטור, אומר תוספות, היות ומוישה רבינו עלה למרום ביום חמישי וחזר ביום שני, אז קיבלנו שני מתנות טובות, תחנון, אומרים תחנון עם קריאת התורה בשני וחמישי. אז זה לא רק ימי רצון בחודש אלול, קיבלנו ימי רצון במהלך השבוע, כי מוישה רבינו עלה למורים לקבל את הלוחות השניות ביום חמישי וחזר ביום שני, אז קיבלנו 40 ימי רצון, 40 ימי רצון פלוס שני וחמישי קבוע, ימים של סליחה, לתמיד אומרים תחנון, רק שנבין את המתנות הנפלאות שקיבלנו, כולם מנסים לברוח משני וחמישי, אבל צריך לדעת שזו מתנה שקיבלנו מהקדוש ברוך הוא. זה מה שיש לנו, כולם מחפשים איזה ברית או משהו, זה יורצייט או משהו. בקיצור, אבל צריך לדעת שזאת מתנה שקיבלנו מהקדוש ברוך הוא שני הימים האלה. טוב, אלה הדברים שיש לנו בסייעתא דשמיא. כתוצאה מזה שקיבלנו את יום הכיפורים, ממחילת העוונות של חטא העגל, התמיד הקדוש ברוך הוא את סוקס בצמוד לחג יום הכיפורים, בצמוד. והשאלה שכל אחד שואל את עצמו, למה בצמוד? אתה יכול לעשות את זה, בסדר, אתה לא יכול לדחות את זה הרבה, כי אחרי זה מתחיל עונת גשמים. אבל אתה יכול להעביר אותו לחב ג' בחודש תשרי. יהיה פער של 13 יום, שבועיים, יהיה פער בין לקחתם לכם ביום הראשון עד עד. למה צריך להצמיד את זה מיד אחרי זה, אחרי... אז בחז"ל הקדושים אומרים, לקחתם לכם ביום הראשון, ראשון לחשבון עוונות. ארבעה ימים, כתוב, כולם עסוקים, זה בסוכתו, וזה בלולבו, וזה באתרוגו, כולם עסוקים, אין זמן לעשות עבירות. כך כתוב בחז"ל, כנראה שהעבירות לקח להם הרבה זמן לעשות. אנחנו היום עושים את זה די במהירות, הכל אצלנו בזריזות, כולנו הפכנו להיות כהנים. אבל בכל אופן, כתוב שכולם עסוקים, אספר לכם סיפור, סיפורים כולם אוהבים לשמוע. לפני 32 שנה, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי בשתי בנות, ברוך השם, תאומות נולדו לנו, סייעתא דשמיא. 32 שנה, ואני זוכר, ברוך השם נולדו, אשתי הייתה מאושפזת איזה חודשיים קודם בית חולים. בקיצור, הרופא הודיע שהיום הלידה, בקיצור, יצאנו לידה, ט"ו בשבט היה. בקיצור, נכנסה לחדר לידה והתחיל תהליך של לידה, התחיל זירוז, אני לא יכול להגיד לכם בדיוק את הדקות, אחד היה ב-11, אחד ברבע ל-12, הפער של 45 דקות בין הראשונה לשנייה. טוב, יוצא האחות החוצה, אומרת, רוזנבלום, אומר, כן, נולדה לך בת. אמרתי, מזל טוב, מזל טוב. הוא אומר, אבל חכה, יש עוד אחד. טוב. אמרתי, אני יודע שיש עוד אחד, בסדר גמור. קיצור, אחרי 3/4 שעה יוצאים, אומרים, מזל טוב, עוד בת, ברוך השם, פיין.
בסייעתא דשמיא שתי בנות, סייעתא דשמיא, הועידו להשם שהקדוש ברוך הוא רוצה לפנק מישהו, הוא נותן לו אחד פלוס אחד. זה לא רק מבצעים מהסופר. הקדוש ברוך הוא רוצה לפנק מישהו, נותן לו שתי בנות. בקיצור, מה אני אספר לכם? ישבתי ברחבה, יש רחבה של כל אלה שלא מברכים שעשני כרצוני. יש ששם יושבים כל הגברים בחוץ עם התהילים. ואומרים, קיצור, נכנסתי לשם, יש טלפון ציבורי, הלכתי לחייג להורים שלי, זכרונם לברכה, לחמי וחמותי, לילדים שלי הבוגרים יותר כבר שהיו בבית, בישרתי להם שהם קיבלו עוד זוג תאומות, ברוך השם, תחכו לפנות את החדרים בשביל לקבל אותם. טוב, ברוך השם, זהו. חדרתי, אז עוד לא היה טלפונים, זה נראה לנו שהטלפונים זה מזמן עוד מרישן, לא, זה... לפני 30 שנה עוד היה טלפון ציבורי. בקיצור, התקשרתי, אני חוזר בחזרה לרחבה של... של אלה שלא מברכים שעושני כרצוני, יושב שם אז יהודי בן 80-85, אומר תהילים. קיצור, הוא רואה שאני ככה מבסוט וזה, הוא אומר לי, מה נולד לך? אמרת לו, בן? אמרת לו, לא. בת? הוא אומר, לא. אז מה נולד לך? הוא אומר, שתי בנות. הוא אומר, שתי בנות? הוא אומר, זה לא נורא. הוא רצה להרגיע אותי, אמרתי, אני לא בלחץ שלא דו שתי בנות, זה בסדר, מצידי גם שלישייה זה טוב, אני... יש לי שלוש בנים, עכשיו התור של הבנות, זה בסדר גמור. טוב, קיצור, הוא אומר לי, אז מה אתה רוצה? נולד לך בן. אמרת לו, לא, נולדו לי שתי בנות. הוא אומר, בן זה ראשי תיבות, בית נקבות. קיצור, היה פוילישר כזה, מבריק כזה. מיד אמר לי, בית, זה שתי נקבות. יופי. אז הוא מתיישב, אומר, אני אומר לך, אתה בשנה הקרובה לא תעשה עבירות. כך הוא אומר לי. שאלתי אותו, אתה בתור נציג של השטן, או מאיפה אתה יודע שלא יהיה עבירות? הוא אומר, מה זאת אומרת? משנה מפורשת. משנה מפורשת? משנה מפורשת? אמרת לו, מה זה, טיירס? קודשים? אומר, לא, לא טיירס, לא קודשים. נושם נזיקין? אמר לי, כן. נושם נזיקין. ניסיתי לחשוב, יבומס או כסובס, ניסיתי לחפש, כתוב, ניסיתי לעבור, ככה, הראש שלי קצת. הוא אומר לי, בוס, בוס, מה אתה אמר? כל כך פשוט. משנה באובס. משנה באובס? קיצר, אמרת, תן לי 10 דקות. אמרתי ככה למשנה, אמרת, אין דבר כזה. אחד שנולדו לו תאומות לא עושה עבירות, אין משנה כזאת. הוא אומר, יש. אמרת לו, בבקשה, תגיד. הוא אומר, שיגיע שניהם משכח הסובין. כתוב במשנה, כתוב, יגיע שניהם משכח הסובין. אז אם יש לך שניים מכה אחת, אין לך זמן לעשות עבירות, אז הכל בסדר גמור. אז הוא אומר, בארבע ימים האלה אין זמן לעשות עבירות, כי זה עסוק בסוכתו. יכול להיות שאם היה פער של השבועיים, היית עושה את סוכס בחב ג', אז השבועיים כבר היה זמן לעשות עבירות. אז לכן, כל זה עסוק בסוכתו, וזה עסוק בלולבו, אז למה לכל אחד עסוק, ואין זמן לעשות עבירות. נו, ברוך השם, אלה הדברים שיש לנו. לקחתם לכם ביום הראשון, ראשון לחשבון עוונות. למה הצמיד הקדוש ברוך הוא את יום כיפר לסוכס? אז במדרש ביאלקוט שמעוני כתוב, שאם חס וחלילה נגזר על בן אדם חויב הסגולוס, כך הוא אומר, אז יגלה מן הבית ויצא החוצה לסוכה. טוב, יש כזה דבר. שיוגלים החוצה, יש גם אירוצן שאומרים לפני הכניסה לסוכה, ובזכות פסטים מן הסוכה החוצה, זה יחשב לי כאילו הרחקתי נדוד, יש דבר כזה, הרחקתי נדוד, זה רק למישהו שבאמת מרחיק נדוד, אחד שיוצא מהסלון המרפסת, זה נשקדה גוי שרחיק נדוד, זה לא, אבל בכל אופן יש בזה איזשהו צער, הוא לא יושב על הכיסא שלו, והכל שם אחת פעמי, יש אנשים שבאמת זה הרחקתי נדוד, יש לי חבר זכה בדירה למסכן בחריש, קומה 7 שם, ואין לו שם מעלית שבת, אז הוא יורד, מה שנקרא, 7 קומות למעלה ולמטה, וסוחב כוסות, ודעות, ויונצנט, ועולה, ויורד. הוא אומר, אני מרגיש מה זה דירה שרה. הוא אומר, אני צריך לעלות 7 קומות ולרדת, שכחת משהו, אתה לא עולה למעלה, אין מתנדבים להביא לך סכין מקומה, אתה חותך עם המזלג, הוא אומר. אז הוא אומר, שם זה הופך להיות דירה שרה, באמת, עם כל הדינים של דירה שרה. זה יכול להיות חויב הסגולוס, באמת חויב הסגולוס. אז אם נגזר עליך חויב הסגולוס, ובצעות תתי מן הסוכה החוצה התכפר לי, בסדר גמור, אז יש לנו פשט בעניין הזה, למה נצמד אחד לשני. ידועים דברי אגרו, אגרו כותב, שהסיבה שאנחנו יושבים בסוכה בתאריך הזה, כי הסתלקו ענני הכבוד, כך כותב הגאון מווילנה, ב-17 בתמוז הסתלקו ענני הכבוד, למרות שבפוסוק בנחמיה כתוב לא ככה, ומנחה לא מנעת מפיהם, ועננך לא שר מעליהם, כך אומר הפוסוק בנחמיה, אבל כבר מסבירים שחלק מהעננים, לא כל השיבת ענני הכבוד המשיכו להקיף אותנו, חלק מהעננים הסתלקו, אז אין סתירה ביניהם. השאלה מה הסתלק, מה לא הסתלק, לא ניכנס כרגע, זה גנצה רייד, יש במפורשי מה בדיוק הסתלק. אבל בכל אופן, אומר הגאון מווילנה, ביום שעשו את העגל, הסתלקו ענני הכבוד. לא היה יותר ענני כבוד, וענני הכבוד האלה היו מתחת, עם ישראל לא זכה לענני כבוד במשך כ-85 ימים.
עד מתי? עד שחזר מוישה רבינו ביום הכיפורים, ובישר לעם ישראל שהקדוש ברוך הוא סלח על חטא העגל, והנה הלוחות השניות, אם יש לנו את הלוחות השניות, סימן שהקדוש ברוך הוא מחל על חטא העגל, והוא מוכן לעשות משכן ויחזיר את שכינתו בנותינו. אם הוא יעשה משכן ויחזיר את שכינתו בנותינו, אז צריך לעשות משכן. אז התרומה הראשונה שהקדוש ברוך הוא מבקש, זאת התרומה שתיקחו מאיתם, זהב, הכסף ונחושת. יבוא זהב שבמשכן ויכפר על הזהב של העגל. אז הדבר הראשון, הפריט הראשון שיש לנו שם זה זהב. אף על פי שכבר רבינו בחיה שואל, הרי אין קטגור, נעשה סנגור, איך אתה יכול לקחת זהב שממנו עשו את העגל לעשות משכן? רבינו בחיה מדבר על זה, נשאיר את זה למועד אחר. מה שנוגע אלינו, אמר הקדוש ברוך הוא יעשו משכן, והקדוש ברוך הוא ימחל על חטא העגל, אלה הדברים שכתובים בדברי רבותינו. אומרים חז"ל, משה רבינו הקיל אותם למחרת יום הכיפורים, שנאמר ויקל משה את כל עדת ישראל, כותב רש"י, למחרת יום הכיפורים היו. משה רבינו הקיל אותם בי"א תשרי, וציווה אותם לעשות משכן, וציווה אותם להביא תרומות, 15 תרומות, שהתורה מונה אותם בפרשס תרומו. מעם ישראל הזדרז להביא תרומות כדי להחזיר בחזרה את השראת השכינה. הביאו לך תרומות ביומיים, שנאמר, הם הביאו לה עוד נדבה, בבוקר בבוקר, בשני בקרים הביאו תרומות למלאכת המשכן. בבוקר בבוקר, בשני בקרים, הביאו תרומות למלאכת המשכן. ביום י"ד העביר משה רבינו קול במחנה לא להעביר יותר תרומות למלאכת המשכן, והמלאכה הייתה דיים והותר. יש רזרבות לא להביא יותר מלאכת המשכן. ביום ט"ו בחודש תשרי מסר משה רבינו לעושה המלאכה לעסוק במלאכת המשכן, וברגע שהוא מסר לעסוק במלאכת המשכן חזרו ענני הכבוד. אומר הגאון מווילנה, לכן אנחנו יושבים בסוכה דווקא בתאריך הזה. למה? כי ענני הכבוד חזרו, והיות וענני הכבוד חזרו, לכן בסוכות ישבו שבעת ימים דווקא בתאריך הזה. מה המיוחד בתאריך הזה? התאריך הזה מסמל את חזרת ענני הכבוד. חזר ענני הכבוד אחרי 85 ימים שהוא לא היה, והיות והוא לא היה בימים האלה, לכן חזר בחזרה, והחזרה של ענני הכבוד מבשרת את כפרת אבון חטא העגל, ולכן אנחנו יושבים דווקא בתתווה בחודש למשך 7 ימים, כנגד 7 ענני הכבוד, או כנגד 70 שנותיו של האדם, 7 ימים, דירה שרה היא אדם, עד שכל מה שכתוב במפרשים בהרחבה גדולה, אלה הדברים שנאמרו בדברי רבותינו בסייעתא דשמיא. אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אני רוצה ברשותכם ללכת לדבר נפלא שהתחדש לי בזאת השנה. אני רוצה ללמוד את היסוד, והיסוד בנוי על שני מדרשי חז"ל. המדרש הראשון מופיע בפרשס אמור, פרש למד, שם התורה מדברת על כל המדרשים, על ענייני חג הסוכות. שם כתוב דבר פלא, שהקדוש ברוך הוא בילקו שמעוני, זה מופיע קצת בצורה אחרת, אבל ברבא שלפנינו מופיע שנצטווינו לקחת ארבעת המינים. מה הסיבה שאנחנו לוקחים ארבעת המינים? מכיוון שישנו ויכוח בין אומות העולם לבין הקדוש ברוך הוא לגבי ההנהגה שלו כלפי ישראל. כך מופיע בפרש הסמור, פרש הלמד. אומרים חז"ל, בואו נקרא את הדברים בפנים. אומרים חז"ל, מתנהל ויכוח בין הקדוש ברוך הוא לבין כנסת ישראל. על מה הוויכוח שמתנהל? הוויכוח שמתנהל, אומות העולם יש להם תביעה לקדוש ברוך הוא. מה התביעה? למה הקדוש ברוך הוא מתנהל איתם בצורה כזאת שהוא מוותר להם על העוונות שלהם? והיות ויש להם ויכוח, אומר הקדוש ברוך הוא, כל מי שמחזיק בידיים שלו את ארבעת המינים, סימן שהוא נוצח. היות ויש דין בין כנסת ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, אומר הקדוש ברוך הוא, מי שמחזיק בידיים שלו את החרב שלי, את הכידון שלי, בידוע שהוא ניצח. כך אומר הקדוש ברוך הוא, כל מי שמחזיק בידיים שלו ארבעת המינים, בידוע שהוא ניצח את המלחמה. כך מופיע בחז"ל כאן במדרש פרש הסמר, פרש הלמד. טוב, איזה ויכוח, מה מתנהל, איזה מלחמה מתנהלת? המלחמה הזאת כתובה כבר אחרי מויס. מה כתוב בפרשס אחרי מויס? כתוב על דוד השם אוירי ואישי. אוירי זה ראש השונה ואישי זה יום הכיפורים. כי יצפנני בסוכות זה חג הסוכות. על מה מתנהל שם המלחמה? שהאויבים קמים עליי לאכול את בשרי. הם כל האויבים קמים לאכול את בשרי. מה זה לאכול את בשרי? אומר המדרש. באים אומות העולם, מופיע מדרש פרשס אחרי מויס, פרש חף, אני לא אקרא אותו בפנים כי הוא ארוך, אין לנו זמן. אומר הרב פשוט מאוד, באים אומות העולם ואומרים לקדוש ברוך הוא, לא ייתכן שאתה מעביר את עם ישראל ונתת להם כוח של תשובה. לא ייתכן דבר כזה. אין לאומות העולם מתנה שנקראת מתנה שקוראים לה תשובה. אין דבר כזה.
אין דבר כזה חזרה בתשובה. יש דבר של, איך אומרים בדבר רבותינו, יש דחיית מועד הפיראון. אין מושג של מחיקת אבון. למחוק אבון, אם יהיו חטאיכם כשנים קשה לגלבינו, אם ידימו כתולה, כצמר יהיו, אין דבר כזה אצל אומות העולם. יש דחיית האבונות, יש. נינווה זה שום דבר. אל תביא ראיה מנינווה, ראיה מצוינת. כמובן שאתה שואל שאלה טובה. אבל נינווה זה לא ראיה. נינווה, הקדוש ברוך הוא שילם לשני אנשים מכה אחת. הוא שילם לפארוי, והוא שילם גם לאושור. שם זה הייתה מה שנקרא מתנה, הקדוש ברוך הוא נתן להם. לא מצאנו שהקדוש ברוך הוא שולח נובי לעורר את נסראללה, נכון? לא שלח, לא נסראללה וגם איך יסיוואן, הקדוש ברוך הוא שלח אותם לאושפיזין, כולם למעלה. אבל באופן עקרוני, הקדוש ברוך הוא לא שולח, לא לעורר, לא את ערב הסעודית, לא את כווית ולא את אף אחד. מה פתאום הוא שלח? אז כתוב בחז"ל גם על המלך ששלח בנינווה וגם על נינווה עצמה. נינווה עצמה כתוב, מן הארץ ההיא יצא, הוא אשור והיא ונס נינווה. אשור פרש מן המחלוקת, היות ונמרוד הלך ועשה מרידה בקדוש ברוך הוא, תפס אשור את כל הילדים שלו, אמר בוא, אנחנו לא במחלוקת הזאת. הרויס פונדנט, אנחנו לא במחלוקת, החוצה מפה. והיות הוא פרש מן המחלוקת ובנה מקום שנקרא נינווה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני אשלם לך, כאשר הבנים שלך יחטאו, אני אשלח לך מתנה, אשלח לך נובי כדי להזהיר אותך, שלא תגיע למצב כזה שאני אחלה אתכם. זה מצב מיוחד שהקדוש ברוך הוא נתן לו מתנה. לא מצאנו שהקדוש ברוך הוא שולח לאומות העולם להזהיר אותם, למרות שהיו עובדי עבודה זרה, ולמרות שהיו... כאן היה גזל, זה היה הדבר המרכזי שהיה מן החמאס אשר בכפיהם, זה הדבר המרכזי. חוץ מזה, שהמלך שהיה בנינווה, על פי מה שכתוב בפרקת רב אלעזר, המלך שהיה בנינווה היה פארוי. פארוי כתוב לא נשאר עד אחד, עד אחד, אחד נשאר. ומי נהיו פארוי? למה שפארוי בסוף ימיו עשה תשובה, כשהוא ראה שכולם בתוך המים, אחד קופץ למעלה, אחד קופץ למטה, עשה תשובה, לא נשאר עד אחד, אומר הפרקת רב אלעזר, אחד נשאר. מי זה? זה פארוי. איפה הוא הלך? הלך לנינווה והיה מלך בנינווה. הקדוש ברוך הוא שילם לשני בעלי תשובה. בעל תשובה אחד קוראים לו פארוי, זה בעל תשובה אחד, והבעל תשובה השני זה אשור שלא הצטרף למחלוקת. אז מלך הקדוש ברוך הוא שילם להם, היות ועשיתם כזה מעשה הירואי ופרשתם מן המחלוקת, הקדוש ברוך הוא שלח להם נובי, אבל אין תשובה. אצל פארוי בעצמו כתוב, האחד זה קשה בזמן פארוי, אז הסבא שבבייר יוסף, ובישם את הרמב״ם, שמנע ממנו את הכוח התשובה, משמע שרק אצל פארוי מנע ממנו את כוח התשובה, משמע שלאחר יש גם כוח התשובה. הרב שואל שאלות נכונות, אם אתה רוצה ללמוד ספר מבית בספרו בית אלוקים בשער התשובה, אני מוכן, אבל זה תזמינו אותי בעשרת ימי תשובה. עכשיו אנחנו יצאנו מהעניין, אנחנו נמצאים. אבל יש מבית בבית אלוקים, מדבר אם לגוי יש תשובה, אין תשובה לגוי. אתה רוצה, אני אפנה אותך לפרשת האזינו. פרשת האזינו תנחו מאוד דלת, אומר המדרש, יישא השם פניו אליך, אליך ולא לאהוד וכוכבים. כך מופיע במדרש של לאהוד וכוכבים אין. אז יש על זה מבית בהרחבה גדולה בבית אלוקים, יש תשובה, אין תשובה. יש אפשרות לעכב את הפורענות, לא לעכב את הפורענות. אז זה בעזרת השם בעשרת ימי תשובה, תעשו פה בר ברב דחד יומא, אני אשמח לבוא. אבל בכל אופן, כרגע אנחנו נמצאים בשמחת בחגך, ברוך השם. אז בואו נשמח בעזרת השם בעניין שיש לנו. אז אומרים חז"ל, יש מחלוקת בין אומות העולם, באים לקדוש ברוך הוא ואומרים, מה זה? עם ישראל, אתה נותן להם תשובה? איזה מין דבר זה? למה לנו אין תשובה? ולא רק שיש להם תשובה. הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה, הללו מגל הארץ, הללו מגל הארץ, הללו זה, הללו זה. אלה מה? עושים תשובה ושום דבר. אנחנו עושים עבירות, לא נמחל לנו שום דבר, ישר לגהנום. ככה הם באים בתנס לקדוש ברוך הוא. אומרים להם חזמים חז"ל, מה הם כתוב? בקרוב עליי מרעים לאכול את בשרי. והם באים צורי ואוי ואי לי, הם באים כל המחבלים האלה, ורוצים לאכול את עם ישראל. ועם ישראל מה? בזאת אני בוטח, אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. במה אני בוטח? בוטח בקדוש ברוך הוא. מה זה בזאת? בזאת יבוא אהרון אל הקודש. שם נאמר, בזאת יבוא. מה זה בזאת יבוא אהרון אל הקודש? בזאת יבוא אהרון אל הקודש, הכוונה, בזוי סטוירו, אשר שמו איש בני בני ישראל. יש הרבה בזאת, בזאת בזכות ברית מילה, שנאמר זאת בריתי, יש שם רשימה שלמה של זוי. אחד הדברים היפים שיש לנו מראשון יום כיפר, כתוב עוד שובו, עוד תפילו, עוד צדוקו, מעביר עם עשרו יגזרו, כתוב צום כל ממון. צום כל ממון, כתוב למעלה, כתוב עוד שובו, עוד תפילו, עוד צדוקו, למה צריך צום כל ממון? אם אתה מחשב צום 136 וכל 136, ממון 136, ביחד יוצא 408, 408 גימטריה של זאת. בזאת יעבור נר קודם ותשובו תפילו צדוקו מעביר אין עשרו יגזרו. יוצא ששם אומות העולם באים בתיינה. מה עיקר התיינה שלהם? למה הקדוש ברוך הוא מתנהג איתנו
בצורה כזאת שהקדוש ברוך הוא מוחל עוונותיהם של ישראל. איך יכול להיות דבר כזה? מה זה מחילת עוונות? הקדוש ברוך הוא לא רק מוחל עוונות. התניא היא הרבה יותר גדולה. מה התניא הרבה יותר גדולה? הקדוש ברוך הוא נותן לנו אפשרות להפוך את העבירות למה? לזכויות. אם אתה עושה תשובה מאבו, אז הזדונות הופכים להיות זכויות. לא רק שזה, זכויות. אומר הבני סוסחור, אלק בני סוסחור כותב, שלכן ולקחתם לכם ביום הראשון, ראשון לחשבון עוונות, מתחיל חשבון חדש של עוונות. למה חשבון חדש של עוונות? כי כל הימים שבין ראשון ליום כיפר עשית תשובו מאירו. תשובו מהאירו מה הופכת את הזדונות להיות שגגות, בסוקת ושמחתו בחגך, ואיתך שמח, שמחה ברוך השם, אתה נכנסת ושפיזין, המחאי ברוך השם, אתה נמצא בשמחה. שמחה, אתה על ידי שמחה אתה הופך את הזדונות להיות מה הזכויות, אז מתחילים חשבון חדש. מה זה חשבון חדש? כל העבירות שעשית עכשיו, מתחיל עכשיו לרשום אותן בתור מצוות. אז זה נקרא ראשון לחשבון עוונות, מתחיל חשבון חדש של אבוינות. החשבון החדש של אבוינות, זה החשבון שמתחיל ביום א' דסוקת. באים אומות אומרים, תראו מה זה היהודים האלה. לא רק שיש להם מחילת עוונות, עוד עושים איזה ביזנס. הופכים את העבירות הכי גדולות, הופכים אותם ליהלומים, לוקחים את העבירות שכולנו מחביאים אותם מלמטה, והופכים אותם לעוונות. דובר נוירו, מה הכוח של זה? אומר הקדוש ברוך הוא, לכן הסמיך הקדוש ברוך הוא סוכס ליום הכיפורים. לכן הסמיך הקדוש ברוך הוא ארבע מינים לסוכס. למה? ולקחתם לכם ביום הראשון פרי הסדר, כפות מרים וענף עצבות, מה מונח כאן? הסוד הטמון כאן הוא סוד נורא, שמה? שהקדוש ברוך הוא אומר, מי שמחזיק את ארבעת המינים, מה הוא מחזיק? מחזיק את הכידון. מחזיק את המדעה וביין ביודה, בד איזה כידון או חרב בידיים, בידוע שהוא ניצח. כי אומות העולם לא יודעים אם אנחנו ניצחנו או הם ניצחנו. עובר ראש השנה, עובר יום הכיפורים, אין אנו יודעים. אומות העולם אומרים אנחנו ניצחנו. ועם ישראל אומרים אנחנו ניצחנו. מאיפה אנחנו יודעים? מי שמחזיק בידיים שלו את הכידון, הוא יודע שאנחנו ניצחנו. מה הניצחון? אתה מחזיק ארבע מינים, ידוע שאנחנו ניצחנו. טוב, מה יש כאן? מה מונח כאן? יש כאן יפה תואר, מרחיב בעניין הזה. אני רוצה לומר יסוד, ואני בעזרת השם רוצה להסביר את היסוד הזה עד כמה שידנו משגת. התעוררתי אליו דרך סיפור אחר לגמרי, ואני חושב שמצאתי פשט נפלא. בספר אגרא דקלא, כשהתחלתי ללמוד קצת פרשת בראשית, כי אנחנו השנה, אין לנו הרבה זמן, אתה יוצא משמחת תורה, כבר צריך להגיד שיעור על בראשית, עדיין לא מתאושש מסוכס, אתה כבר צריך להגיד לך פרשת בראשית, הלכת, למדתי קצת דברים של פרשת בראשית, להתכונן לשיעור ביום חמישי בלילה. אז פתחתי אגרא דקלא, הוא כותב שם, בראשית בית רבוסי, בית רבוסי, כידוע לכולם, יש כמה וכמה אותיות רבוסי בתורה, ויש כמה וכמה אותיות זעירו בתורה. הראשונה באותיות הגדולות זה בית, בית רבוסי, טוב? צריך לדעת מה זה הרבוסי, מה זה הזעירה, יש המון הדברים, ידוע לכולם שהחידו כותב שהוא ראה ספר, כך הוא כותב, ראיתי ספר שכוסב, בעל המגל לעמוקס, על א' זעירה זה ויקרא, וכוסף שם אלף פירושים באלף זעירה. אלף, לא אלף, לא 11, אלף. אלף, לקח את האלף זעירה, כתב אלף פירושים על א' זעירה. יש לנו 252 פירושים על המילה אברנה, יש לנו אלף פירושים על א', לא נשאר לנו אפילו אחד. נעלם איתנו, החידו כותב, ואני ראיתי אלף פירושים, חבל, לא נשאר לנו מזה זכר. כמה שיקף היה, אם היה לך ויקרו, רק אלף פירושים, כל שנה אתה אומר אחד, המחאי. בקיצור, לא נשאר מזה זכר, מכל מה שכתב אדוננו המגל העמוקס. אומר הספר בני סוסחור, אומר באגרא דקלא, אומר בית רבוסי, מה מונח בבית רבוסי? תכתוב את המילה בית רבוסי. כך תכתוב, בית רבוסי. בית בגימטריה 412, בית יוטף. רבוסי 612, 612 ו-412 נותן לך ביחד 1024, נכון? אני לא למדתי ליבה, אבל אתם למדתם, זה יוצא 1024. כותב הבני סוסחור, תכתוב אתרוג, לולב, הדס, ערבה, 1024. עד כאן. לפעמים, ברוך השם, מה אתה עושה עם זה? צריך לענע את זה. מה הוא רוצה כאן? מה הוא רוצה בראשית, העוד בית רבוסי, נו, מה כותב רש"י על בראשית בורא אלוקים? בשביל ישראל שנקראו ראשית, ובשביל התורה שנקראו ראשית. זה מה שרש"י כותב. אומר לך רש"י, בראשית בורא אלוקים, בשביל מה הוא ברא את כל הקוסמוס הזה? בשביל מה? בשביל ישראל, שלומדים תורה. הנה פה, אתם מסתכלים מה הקדוש ברוך הוא, בבקשה, הסתכלו פה, לומדים תורה, לא נתנו המועדות, אלא לעסוק בהם תורה, בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. בית רבוסי, מה?
בראשית בורא אלוקים, בשביל ישראל שנקרא ראשית, בשביל התורה שנקרא ראשית. טוב, אז אני רוצה בשבילכם ללמוד איזשהו יסוד נפלא, והיסוד הנפלא הזה באמת, אני רוצה בסייעתא דשמיא, הברקה יפהפייה. ידוע לכולם שיש בבעל הטורים, בפרשס אמור, שקראנו בעזרת השם בחג, קראנו את הפסוקים, שור או כסף או עז כי יוולד, והיה שבעת ימים תחת אמו, מיום השמיני והלאה ירצה לקורבן. אז מישהו אתמול התקשר אליי, אמר לי שעלה לו איזה רעיון אתמול, תוך כדי זה שהוא קרא את הקריאה, אז אומר, עלה לי רעיון. הרי כולנו הופכים להיות מחדש. הופכים להיות מחדש, אחרי יום כיפר, אנשים חדושים, נכון, בריא חדוש, אני אעבר אתכם בריא או חדוש, או כך כתוב. שור או כסף או עז כי יוולד, אדם עיר פרא יוולד, שור או כסף, והיה שבעת ימים תחת אמו, שבעת הסוכס תהיה תחת הטילה דממנוסה, ומיום השני ואולי רצה לקורמן, אז תלך ביום השמיני הטרס, ותהיה עם הקדוש ברוך הוא, מה שנקרא, תהיה איתו ביחד, בלי שום אחד, לא 70 פרים, לא שום דבר, רק עם הקדוש ברוך הוא, בא אליי אתמול מישהו ככה ברעיון חמוד, אומר לו איזה הרגש הזה, תוך כדי קריאה, אומר בוא שטף מן אום פנגן פינשור או כסף, בוא יתקי ולד, ואי שחוי, זאת אומרת ככה, יהודי כזה מבוגר, עלה לו איזה הרגש יפה. טוב, בקיצור, מה שלוקח, מה כתוב שם, מיד אחרי שגמרנו את זה, מדברת התורה על הדלקת הנרות. שואל למה רוקח, רבי אלעזר מגרמייזה, שואל בעל הטורים, ולמה נשמחו פרשה סדלוקס המנוירו לחנוכה, לסליחה, לסוכס? מה? אומר פשוט מאוד, מה סוכויס שמונה סיומים, אף חנוכה שמונה סיומים. אומר בעל הטורים, ומה חנוכה, ומה סוכס גומרים את הלל שמונה ימים, אף בחנוכה שגומרים שמונה ימים. ממשיך בעל הטורים ואומר, הוא מתחיל את הפרשה בנר, ומסיים בנרות, למדך שהלוך כבסילל, מויסי ואוילך, ולא פויחס ואוילך. יופי. אז הוא מצמיד לנו את סוכס לחנוכה. טוב, יפה מאוד, אז זה בעל הטורים, ואותו דבר יש לנו גם ברוקיה. רבי אלעזר מגרמייזה, שניהם אומרים את אותו רעיון. אחד יותר, אחד פחות. ברגע שראיתי את זה, מיד התחלתי לעשות כמה משוואות שישנם בין חנוכה, לא רק שכאן יש לך שמונה ימים ויש לך הלל השלם, ראיתי כמה וכמה רעיונות שמשלימים אותם. למשל, שיטס בית שמי, שבשמי אומר שפויכת ואוילך, שביום הראשון מדליקים שמונה, ואחר כך מדליקים אחד, מאיפה לומדים את זה? מפרי החג. כמו זה בפרי החג, מה פתאום, מה חיברת פרי החג? יוצא שאתה לומד פרי החג של פויכת ואוילך, הרי יש לנו 70 פרים, ו-70 פרים כל יום יורד, מתחילים ב-13, 12, 11, אז כל יום יורד. אתה לומד מנה, כמו פרי החג פוחד והולך, מה זה נוגע לך פרי החג לחנוכה? מה אתה לומד שמה? אתה לומד שיש קשר בין חנוכה. עד כדי כך שהספסמס לוקח ואומר שאי אפשר לרבונון לקבוע זמן של חג אלמלא משתמשכים הדאורייתא. אין דבר כזה שרבונון יקבעו חג אם הם לא מתלבשים על משהו מדאורייתא. אז הוא אומר שפורים לבוש על שבועס. פורים מתלבש על שבועס. שבועס זה יום אחד, אז גם זה יש יום אחד. בתחות הארץ זה יומיים, אז יש לך פורים דה פרזים ופורים דה מוקפים. אז זה מתלבש על שבועס. שבועס זה קבול הסטוירו בכפייה, ופורים זה קבול הסטוירו מאבו. אז יוצא ששבועס ופורים מתחברים אותו דבר. חנוכה, הוא אומר, אתה לא יכול לקבוע שמונה ימים חג, אם אין לך על מה להלביש אותו. אז על מה אתה מלביש אותו? אתה מלביש אותו על סוכס, סוכס זה שמונה ימים, גם פה אתה מלביש אותו על זה, כך אומר הספסמת, כל תקונה של חכמים חייבת להיות מלובשת על משהו מדאורייתא. טוב, אלה הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא. מצאתי עוד כמה וכמה חיבורים מאוד יפים. א' כל, את שני המצוות האלה עושים מחוץ לבית. סוכה אתה יוצא מחוץ לבית, וחנוכה אתה מדליק אותו מחוץ לבית. שניהם נגמרים בקר, סוכה וחנוכה. נכון, שם זה חנוכה פה וכאן סוכה לא קשור, אבל סתם מצאתי איזה קונוטציה שמוצא בין שניהם. הפלא הגדול, מה? כן, לא, בזמן הזה גם הסוכה בפנים, אני מדבר איתך. פעם הסוכה שהיה בחוץ, אז גם חנוכה היה בחוץ. בכל אופן השתנו, הקורונה עשתה משהו, בקיצור, אז יש לנו. טוב, בכל אופן, הרעיון הוא רעיון, זאת אומרת, מצאתי פה איזה נקודה. הלכתי לחפש, מצאתי דובר פלא, מצאתי במגילת אנטיוכוס, מצאתי דובר פלא. אומר במגילת אנטיוכוס, והרוקח מביא את זה בהלכות חנוכה, שהיה שם 5 זרות שיש בהם קורס, ו5 זרות שאין בהם קורס. נו, כך הוא מביא הרוקח, מדק אנטיוכוס כזו, חוץ מדי שהיה גזרה. מה, ביטול החודש וביטול מילה וביטול שבת, שבת חודש ומילה, ולהשכיח אותו ירוסךו ולהעבירו מחוק רצונךו, ואלה המצוות שנקראים חוקים, הם גזרו לבטל מצוות הסוכס, לא היה סוכס.
היה להם יועץ תרים, קראו לו טיטני בן פחת, זה השם שלו, טיטני בן פחת שמו, שאמר להם, ישנו פוסוק שנאמר, תן חלק לשבעה וגם לשמונה. תן חלק לשבעה וגם לשמונה, פירוש הדבר, תן חלק לשבעת הנרות שמדליקים נר תומין, וגם לשמונה ימי החנוכה. אומר להם טיטני בן פחת, כל זמן שמדליקים נר תמיד, זה שבעת הנרות אל מול פני המנורה יאירו, וכל זמן שהם יושבים בסוכה, לא תצליחו לגבור עליהם. מיד עמדו וביטלו את הדלקת המנורה, כידוע לכולם, תימאו את כל השמנים, ברגע שתימאו את כל השמנים, אז לא היה יותר שמן להדליק את המנורה, ואסרו לשבת בסוכה. אין יותר סוכה ואין ארבע מינים. אומר הקדוש ברוך הוא, כך מופיע במגילה אנטיוכוס, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם ביטלתם מצוות הצוקס שיש בה שמונה ימים, חייכם אתן לבניי שמונת ימי חנוכה. יוצא ששמונה ימים של חנוכה קיבלנו בקומה, כי ביטלו לנו את צוקס, לא נתנו לקחת צוקס, לכן... בוא עשית את צוצח, מה הקשר? שביטלו לנו, לכן קיבלנו את חנוכה, מה יש לנו בחנוכה? מה הם רצו לבטל? אז בספר, יש ספר שנקרא ממלכת כהנים על חנוכה, שם ראיתי שהוא אומר שהסיבה שרצו לבטל את זה, כי הם אחזו שהכוח של עם ישראל יתגבר על האומות, זה בא מכוח מצוות הסוכה. למה? א' כל, כי בסוכה מקריבים 70 פרים. אם מקריבים 70 פרים, אז אתה פוחד והולך. אם אתה פוחד והולך, אז יורד הכוח של אומות העולם. אמרו להם, כל זמן שאתם רוצים לגבור על עם ישראל, יש להם כוח אחד שמחליש את אומות העולם כלפיהם. מה הכוח שמחליש את אומות העולם? מה שמחליש את אומות העולם זה הכוח של הפרים שמקריבים. אם נבטל את הסוכס, אז לא יהיה פרים. אם לא יהיה פרים, אז לא יהיה להם כוח ללחם כנגדנו. אז המטרה לבקל את התומית. בעניין של המנורה, מה יש במנורה? המנורה כידוע לכולם, שאנחנו בבית המקדש הראשון, עשה שלמה המלך 10 מנורות. במשכון היה מנורה של 7 קנים. ששלמה המלך בא, כתוב במלוכים שהוא עשה כמה? 10 מנורות. שואלים חז"ל, למה במשכון היה 7 וכאן 10? שם היה רק מנורה אחת של 7 וכאן 10. כי שם היו צריכים להכניע 7 אומות. בחרות עמו הברית לצאת את ארץ הכנעני, החיתי, האמורי, הפריזי, 7 אומות. אצל שלמה המלך היו צריכים להכניע 70 אומות. איך יכניעו 70 אומות אצל שלמה המלך? לכן הוא עשה 10 מנורות, 10 מנורות זה 70 נרות, 70 נרות כדי להכניע 70 אומות, יוצא שהמנוירו בא להכניע 70 אומות, 70 פרים באים להכניע 70 אומות, אמר להם אותו טיטני בן פחת, היועץ היהודי שהושמד, שנעשה משומד, אמר להם משני דברים שאפשר על ידי זה לבטל את הכוח של ההתגברות של אומות העולם, של ישראל על אומות העולם, מה? המנוירו וגם תסוקס, אז זה ביטלו, כך כותב הספר ממלכת כהנים, דבר נפלא ביותר. אם ככה רבותיי, כתוב דובור נפלו, באמת דובור נפלו. כתוב ברגע שבטלה הגזרה, קיבלו שמונת ימי החנוכה. כתוב בספר מגילה אנטיוכוס, שיצאו לרקוד וקפויסטמורים בידיהם. יצאו לרחוץ עם קפויסטמורים, כולם רקדו ברחובות עם קפויסטמורים. שואל הספר ממלכת כהנים, ואוספס קפויסטמורים, מה פתאום יצאו עם כל? אז הוא אומר, אתה יודע, מה שכתוב במדרש בפרשת סמואל, שברגע שאתה רוצה לדעת מי ניצח, עם מה אתה יוצא, אתה יוצא עם לולה. אז לכן הם יצאו עם קפויסטמורים, כדי להוכיח, כך מופיע במגילה אנטיוכוס. יצאו כולם לרקוד עם ערובס, כך כתוב, עם ערובס וקפויסטמורים. אז מה קפויסטמורים? הוא אומר, כמו שכתוב, שמה? שאתה רוצה לדעת מי ניצח, אתה הולך בקפויסטמורים. מה רוצים אומות העולם? רבותיי, אני רוצה ללמוד ברשותכם בסייעתא דשמיא. בהפטרה שקראנו בעזרת השם בסייעתא דשמיא בשבת תשובה, מי שזוכר, שבת תשובה קראנו הפטרה. ההפטרה הזאת מספר הושע. בספר הושע אומר לנו שם הנובי, ישובו יושבי בצילו, יחיו דגן ויפרחו כגפן. יפה מאוד. שואל הבני ישראל זכור, הוא אומר, הפרשה הזאת, נאמר את זה פרשת תשובה, שבת תשובה, שובה ישראל, עד השם אלוקיך, כי כשלת בעווניך. ישובו יושבי בצילו, אלה שעושים תשובה, ויבואו לשבת בצילה דממנוסה, יבואו חג הסוכת, יהיו, יחיו דגן ויפרחו כגפן. מוספת גפן ודם הדף כזה, למה יש חסי? ישבו תחת דובור שאינו מקבל תומה. יכול להיות זייסים, יכול להיות הרובס, יכול להיות מה שאתה רוצה, טעינים, מה זה משנה? למה בחר דווקא הנובי שנשב בסוכה? אז זה לא כך שאלה, כי בפוסוק בגמורה במסכת סוכה דף י' ב', אומרת הגמרה מה? שצריכים לשבת תחת פסולת גורן ויקב, אספך מגורנך מעקבך, אומרת הגמורה בסוכה דף י"ב, בפסולת גורן ויקר כך הוא מדבר. אז אדרבה, היא הנותנת.
למה באוספחו מגורנוכו מקווכו? באוספחו מזיתך ומתמריך. למה דווקא שם הבחור, דווקא התורה בחרה את זה? אומר הבני סוסחו דבר נפלא ביותר. תשובה, תשובה, יש מחילה סבוינות. זה אחד. מחילת אבונות, אם יהיו חטאיכם כשנים, קשה לגלבינו. זה אחד, זה נס בפני עצמו, שהקדוש ברוך הוא מוכן לקבל מחילת אבונות. אבל יש עוד דבר. מה עוד דבר? לקחת את האבונות ולהפוך אותם לזכויות. זה עוד יותר גדול. שמה? אתה לוקח את אותם אבונות ומה? והופך אותם למצוות. אם יהיו חטאיכם כשנים, קשה לגלבינו, כתולה כתמר יהיו. אבל להפוך את העבירות למצוות, איפה מצאת את זה? אומרת הגמרא ביומה, מה זה? מצאו אחד אומר שאתה יכול להפוך אותו לשגוגות, ופעם אחת להפוך אותו, זה זכויות, אומרת הגמרא, לא קשה. כאן בתשובה מאירו, וכאן בתשובה מאבו, כך אומרת הגמרא, מסרת יומא דף פיבו. אז יוצא שמה? שיש לנו אפשרות להפוך את הזדונות שלנו לזכויות. זה המעלה הגדולה של להפוך לזכויות. אתם יודעים מה זה להפוך לזכויות? היה אחד יהודי שהיה השתמד, ואחד הרבס החזיר אותו בתשובה, אז הוא אמר לו, אל תתחרט על שום עבירה שעשית. הוא אומר, אל תוזן מצווס, הוא אמר, אל תתחרט על שום עבירה, בסוף תעשה תשובה מאבו, יהפוך להיות זכונות, כל שתיק חזר שאכלת, אומר חסם סויפר, או זי כזית מצה בליל הסדר. ככה אמר לה, אל תוותר על שום עבירה, ידע עבירה וסגמח, זאת אומרת, עבר הם המצווה, אכלת את זה עם כל הגשמק, אותו דבר כמו כזית מצה בליל הסדר, הוא אומר, אל תוותר על שום עבירה שעשית, אבל זה רק בתשובה מאבו. באים, איך יכול להיות דבר כזה, שעושה תשובה מאבו? הוא אומר, כן, ישובו יושבי בצילו, אם אתה בא לשבת בסוכה, שם אתה עושה תשובו מאבו. כמו מה? יפרחו כגפן וכמו דגן. למה גפן ודגן? אומר הבני סוסחו, גפן ודגן זה שני הדברים, שברגע שאתה משנה אותם, הוא הופך להיות מעל יוסף. אם אתה לוקח רימון ואתה שוחט אותו, אתה מברך על מיץ לרימון, שעקון יום מדבורוי. אבל אם אתה שוחט גפן, נעבור רפרי הגופן. אתה תוכן את הקמח, מה אתה מקבל? אתה מקבל ברכה של המויצי לחם מן האורת. ישובו יושבי בצילו, שם אתה לוקח את העבירות ואתה מעלה אותם בדרגה. זה עולה בדרגה כמו גפן וכמו דגן. לכן ישובו יושבי בצילו, כשאתה יושב בסוכס ואתה עושה תשובה מאבו, אז מה אתה מרומם? אתה מרומם את המצווה הזאת לדרגה של מה? של זכויות. אומר הקדוש ברוך הוא, קום צהריים בבקשה, כנס לבית שלי, תשוחח את זה דווקא בדוגון וביקב. למה? כדי להוכיח לאומות העולם שסלחתי. מה זה סוכה? סוכה ראשי תיבות, כמובן, ויאמר השם סולחתי כדבורך. השם אני לוקח את האות ה', סוכה ראשי תיבות, ויאמר השם סולחתי כדבורך. קום תריים צימן צימר, אומר בוא כנס אל הביתה, ותהיה בצי המחתה, ותעשה פרילך, בעזרת השם תעשה תשובה, תעשה תשובה מאבו, אז יפרחו כגפן, יהיה לך כמו גפן וכמו דגן. זה רק בתנאי שישובו ביושבי בצילו, שאתה בא לשבת בציל את זה ממנוסה, ואז עבוד אשכו בשמחו. עבודה בשמחה היא העבודה הזאת שהופכת את הזדונות להיות זכויות. אז זה המילה הגדולה שיש לנו במה אחרי יום הכיפורים. באים אומות העולם אומרים, מה זה? לקחת את העבירות ולעשות מזה מצוות. לא רק שהוא מוכל להם עוונות, להפוך את זה מצוות. אומר הקדוש ברוך הוא, רבותיי, תשובה אין לעבדים. עבדים אין תשובה. לאומות העולם אין תשובה. שאל הרב מנינווה, אז יש מבית, יעיין שם, יהיה לו קורת רוח בעזרת השם. אבל דבר אחד, אין תשובה לאומות העולם, אין. למה? כי מלך שמוכל על כבוידוי, אין כבויד המוכל. אין כבויד המוכל, זה לא שלו. המלכות לא שלו. אבא שמוכל על כבוידוי, כבויד המוכל. לישראל שנקראו בונים למוכוים, יש תשובה. יש תשובה, אבא שלנו, מה אתה פותח? השיבנו אבינו לתורתך, סלח לנו ונקיחתנו. אבא קודם, אבינו מלכנו, כמה פעמים אמרנו, ברוך השם אבינו מלכנו. אבא! אבא זה משהו אחר לגמרי, אבא עם ילד, בבקשה תקראו אבשלום, בני, אבשלום, אבשלום, בני, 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 בבקשה, 8 פעמים תקראו בגמרא בסויטה. מה זה אבא? זה משהו אחר לגמרי, זה הנוגה אחרת לגמרי עם הבן שלו, משהו אחר. אומר הקדוש ברוך הוא, לקבל מחילת עוונות, להפוך עבירות למצוות, זה רק בין אבא לבן, אין זה לאומו שאוילום. בבקשה, כנסו אליי הביתה, הבית שלי זה סוכה, כי הצפנני בסוכוי, הקדוש ברוך הוא מכניס, בזכות מה? אם יקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח, כוח התוירו של זויסת התוירו, זה הכוח המגן. מתי קיבלנו את התואר בונים? אתם יודעים מתי קיבלנו את התואר בונים? את התואר בונים קיבלנו בשעה שעם ישראל אמר נייסה ונשמע. גמורה בשבת, זה פיצט, לא? אומרת הגמורה, אומר הקדוש ברוך הוא לאברום אבינו בניך חתום, מה אומר לו? אם יכול קדושת שמך. אומר לו יעקב אבינו בניך חתום, מה אומר לו? אברום שמך. בא ליצחק אבינו בניך חתום, מה אומר לו? בניי ולא בניך, מה אתה אומר לי בניך חתום?
מתי שקיבלו תורה ואמרו נייסה ונשמע, מה אמרת? אני בחוי ישראל, אומר רש"י, שקיבלו את התורה כבונים, קיבלו את התורה כמו בונים, אז המעלה שאמרת נייסה ונשמע, ואז יצחק אבינו מתחיל איתו חשבון, כמה הדר חי, 70 שנה, תוריד 20, נשאר 50, ארשלוף, תרגעית, קיצר, או יש לו חשבון שלם, בקיצור, פלגה עליי, פלגה עליך. יוצא שאת התואר בוני, מתי קיבלנו? מתי קיבלנו? קיבלנו במתנתרה. מתי שאמרנו נייסה ונשמע, נייסה ונשמע. ברגע שאמרנו נייסה ונשמע, העולם יש לו קיום. בראש יסבור אלוהיקים. מה זה בראש יסבור אלוהיקים? בשביל ישראל שנקרא ראשית, בשביל התוירו שנקרא ראשית. ברגע שיש ישראל במתנתרה שאמרו נייסה ונשמע, וברגע שאמרו יש תוירו, אז יש עולם. רבותיי, מה הראיה שעם ישראל קיבל תורה וקיבל תואר בנים? אתם יודעים מה הראיה? שאמרנו נייסה ונשמע. העץ היחידי שאמר לקדוש ברוך הוא נייסה ונשמע, איך קוראים לו? העץ היחידי שאמר לקדוש ברוך הוא נייסה ונשמע, מי זה? אתרוג. כל העצים אמרו לו נשמע ונעשה, נכון? כל העצים, כך כתוב בחז"ל, עץ אחד פרי יסודו. מה שמע? טעם עצו ופריו שווה. העץ היחידי שעשה מה שקדוש ברוך הוא אמר, זה האתרוג. אומרים חז"ל, כתפוח בעצי היער, גמורה בשבת דף פחת, מה תפוח פריו קודם לעליו, הכנסת ישראל הקדימו נייסה לנשמע. אומר תוספות, מה זה תפוח? תפוח לא, תפוח גודל קודם העלים ואחרי זה הפרי. אלא מה? הכוונה אומר תוספות לאתרוג. כתפוח בעץ היער, אתרוג, כך אומר תוספות. אתרוג, הדר באילנו משנה לשנה. אתה אם היה לך אתרוג קטן עכשיו בתשרי, אתה לא גוזר אותו, אתה משאיר אותו. אתה בא שנה הבאה באלול, ברוך השם הוא נהיה אתרוג תימני. ברוך השם, בלוס תחיין, ברוך השם, יש לך אתרוג טוב, אתה יכול לרגום את הצדוקים באתרוגם אחר כך. יש לך ברוך השם אתרוג מקסימלי. ברוך השם, המחאי. אומר, זה הדר באילנו משנה לשנה, אז הוא עובר את הקיץ, עובר את החורף, עובר את הכל, אז זה המעלה שיש לו. יותר רבותיי, שמה שמסמל את קבול הסטוירו, מה זה? אסריק, שם אמרנו. אומר הקדוש ברוך הוא, לקחתם לכם ביום הראשון פרי יסודו, תיקחו אתרוג. למה אתרוג? צריכים להזכיר לקדוש ברוך הוא את מה? צריכים להזכיר לקדוש ברוך הוא שקיבלנו את הטוירו. איך אתה מזכיר? תיקחו אתרוג. אם יבואו אומות העולם ויגידו, מה אתה נוהג בהם ההנהגה הזאת של מחילת עוונות וזדונות הופכים להיות... בבקשה, תיקחו בבקשה את האתרוג בידיים. מי שלוקח את האתרוג והלולה בידיים אומר, דיד הנוצח. למה דיד הנוצח? כי אנחנו אמרנו נייסה ונשמע. מה אתם אמרתם? נשמע ונעשה. אתם יש לכם דין של עבודים. עבודים אין סליחה ואין מחילה ואין כפרת עוונות ואין שום דבר. כפרה ומחילת עוונות יש רק למי? למי שאומר נייסה ונשמע. מי אמר נייסה ונשמע? האתרוג הראשון שאמר נייסה ונשמע, והם ישראל הלכו בעקבותם ואמרו נייסה ונשמע. יוצא שמה שרצינו זה דבר אחד, לקבל את התוירו. מה רצו היוונים? כתוב במדרש, ובזה אני מסיים בעזר השם, כתוב במדרש פרשת כי תיסתו אות למדלת. הלכו היוונים ותרגמו את התורה ליוונית, ואמרו בו נכון אנחנו. שמענו שאתה קודם תואר בנים למי? מי מקבל תואר בנים? מי שקיבל תורה. ריבונו שלנו, תרגמנו את התורה ליוונים, פתחנו פקולטה למדעי התורה באוניברסיטה היוונית. ברוך השם, ביוון, באתונה, בעזרת השם יש ישיבה ללימודי תורה ביוונית. פורדורקיס, הקיצור, אתה לומד שם היוונית, הכל טוב, רבו. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, תגיד להם שום דבר לא. מי שרוצה להיות בן שלי, זה לא מי שתרגם את התורה ליוונית. גם אני תרגמתי את התורה ליוונית. איפה תרגמתי? כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא אמר למוישה רבינו, פרשת כי תיסתו, לכתוב את התורה ב-70 לשון, בהר היטב, לסוד את האבנים בסיד ולכתוב עליהם ברייטב, אומרת הגמור בסויטה ב-70 לשון. גם יוונית, גם רומנית, גם אמרית, גם זה, הכל מה שאתה רוצה, כל השפות, אז מה אתה רוצה? אז מי נקרא בן שלי? מי שיודע תוירו שבעל פה ולומד משנה, הוא בן שלי. מי שלא יודע מסתורין שלי, לא יודע משנה, הוא לא בן שלי. יוצא שמי נקרא בן שלי? הלכו היוונים, רצו טריק, מה הטריק? אנחנו נקרא בנים. אז לא, בנים זה לא שום דבר. בנים זה מי שלא ימד תוירו שבעל פה, מי שלומד גמורה, מי שלומד משנה הוא נקרא בונים. יוצא שכל הוויכוח שנעשה עם אומות העולם, מי נקרא בונים? מי נקרא בונים? אומר הקדוש ברוך הוא, מי שקיבל תורה ולומד תורה שבעל פה, הוא נקרא בונים. רבותיי, מאיפה אתה יודע שההודור זה אסריק? מאיפה אתה יודע שההודור? כתוב בתורה פרי יסודור, אולי זה קלמנטינה. מאיפה אתה יודע את זה? מתוירו שבעל פה. מאיפה אתה יודע שקפו יסמור עם הכוונה ללולב? אולי הקדוש ברוך הוא רוצה שתיקח שתי כפות מרים כאלה עם וושינגטון כאלה, מי אמר לך? וזה מה שקדוש ברוך הוא רוצה. אומרים חז"ל, הדברים האלה, כך מופיע במדרש רבי, אומרים חז"ל, הדברים האלה שחז"ל הקדושים גילו לנו, ענף עץ אבות, מה זה ענף עץ הדסים? הוא מביא פסוק, אומר המדרש, שענף עץ אבות לא נקרא הדסים. מופיע במדרש בפסוק בנחמיה, ענף עץ אבות ועצי הדסים. שואלת הגמרא, עצי הדסים או ענף עץ אבות?
אומרת הגמרא, חז"ל אמרו, ענף וצוות זה הדסים. כתוב הר ונחל, וכי רק זה גדל על הנחל? בקיצור, אומרים חז"ל, מי גילה לנו? חכומים. יוצא שכל ארבעת המינים הזה, זה תורה שבעל פה. אומר הקדוש ברוך הוא, מי שלוקח ארבע מינים, הוא לומד תורה שבעל פה. אם הוא לומד תורה שבעל פה, אז אני יכול לקרוא לו בונים. יוצא שכל מה שקיבלנו את זה, הכל מהעניין של בונים אתם להשם אלוקיכם. זה המעלה הגדולה שיש לנו. המתנה הזאת שנקראים בונים, זה המתנה שהיוונים רצו לעקור אותה. מה? כי סוכת שם מתגלה העניין שאנחנו בונים להשם אלוקינו. מה? הקדוש ברוך הוא מביא אותנו לסוכה, ואומר לנו לסחר בפסולת גורן ויקב, כדי שהזדונות יהפכו להיות זכויות, ולקחת ארבע מינים, אולי לזה התכוון הארי הקדוש, שצריך לקחת ארבע מינים בסוכה. אומר, למה דווקא ארבע מינים בסוכה? כי שני הדברים האלה נותנים לנו הרגושה של בונים. א' כל שהקדוש ברוך הוא אומר, לעשות צל של דגן ותירוש, שזה הופכים להפוך זדונות, להפוך להיות זכויות, ודבר נוסף, יש לנו גם את ארבעת המינים, שהכל מה שנקרא תוירו שבעל פה, שלומדים דרך זה, כמה הקדוש ברוך הוא מחבב אותנו. חוץ מזה, כותב הבני סוסחור, כתוב בחז"ל הקדושים שארבעת המינים, הקדוש ברוך הוא מגדל אותם לבד, אין עליהם השגחה, כך מביא יחידו, הוא מביא ועוד מביאים את זה. זה הקדוש ברוך הוא מקדיש אותם לבד, הוא מפנה, כל דבר יש מלאך, מנגו יש מלאך, ואננס יש מלאך, ולקיבי יש, ופפאיה יש, לכל אחד יש מלאך. אלה ארבעת הדברים, הדסים והרובס, וזה הקדוש ברוך הוא משגיע באופן ישיר, וחז"ל במדרש אומרים, שהכל ארבעת המינים האלה זה שמו של הקדוש ברוך הוא עליהם. פרי עץ הודו, זה הקדוש ברוך הוא, שנאמר, עוד באדר לבשת. כפוס מורים, שנאמר, כתוב הצדיק כתמר יפרח. הדסים כתוב, הוא יושב בין הדסים. הרובס כתוב, יושב הרובס. הקיצור, הקדוש ברוך הוא, כל הארבע מינים. מה אתה נוגע? אומר הבני סוסחו, אתה יכול לגעת בקדוש ברוך הוא? מי נוגע בקדוש ברוך הוא? אתה יכול לגעת בקדוש ברוך הוא? מי אתה שתיגע? הוא אומר, הוא בשרביטוי של מלך, רק הבן של המלך יכול לגעת. מי שלא בן של המלך, אסור לו לגעת. אומר, גוי שלוקח את זה, הרוי צפונדנת, מה אתה נוגע בזה? הבנים של המלך יכולים לקחת ארבעה מינים, לא רק לקחת, עוד לנענע. ראית? רק התחלנו לנענע, כי הרוי וסינואר התנענע ממקום למקום. רק התחילה של הנענועים, והוא כבר לא פה, בעזרת השם נמשיך לנענע, גם באיראן, בעזרת השם, אחד אחרי השני, ונקרא בשבת על גוג ומגוג, בעזרת השם. הושענא שלוש שעות, בשנה רבה בעזרת השם. הושענא שלוש שעות, שושענו בשלוש שעות בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יעשה פינוי בינוי של כל השבעים אומות, ובעזרת השם יבוא משיח צדקנו, בעזרת השם במהרה ובימינו, אמן ואמן.